אנחנו ממש סופרים את השעות לפני הבחירות, והנה במרכז טאוב לחקר מדיניות חברתית בישראל, מציגים לנו מנדטים אבודים, זאת אומרת שמשהו שאנחנו לא שמנו לב, כל הסוקרים, התוצאות. אז בוא נשמע אותך, ניר קידר, אתה המנכ״ל של המרכז, אז מה קרה? פשוט איבדנו חלק מהמדינה? לא, החלטנו לעשות הפעם ניתוח אחר שלא נעשה עד היום סביב סוגיות ההצבעה. תמיד בדקו את ממוצע ההצבעה הארצי, בדקו מה קורה ביישובים מסוימים. אנחנו בדקנו קלפי-קלפי, עברנו ל-12,000 קלפיות, ולכל קלפי נתנו דירוג חברתי-כלכלי לפי מה שהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה קבעה. ובעצם חילקנו את הקלפיות לעשרה עשירונים, מהעשירון התחתון עד לעשירון העליון, ובכל קלפי בדקנו כמה באו להצביע. והתוצאות מאוד הפתיעו אותנו. ראינו שבעשירונים התחתונים אנשים פשוט פחות מגיעים להצביע. רואים את זה בכל ארבע מערכות הבחירות, החל מאפריל 2019 ועד מערכת הבחירות האחרונה במרץ 21, שהעשירונים הנמוכים באים פחות להצביע מאשר העשירונים העליונים. וואו, זה דבר שיש לו מיליון הסברים, אבל בוא תן את ההסבר שלכם. אני לא נכנסתי לעומק עדיין להסברים, אני כן יכול להגיד שזה משתקף גם במפת המנדטים. לקחנו את הפערים האלה באחוזי הצבעה והפכנו אותם מאחוזי הצבעה למנדטים. ואנחנו רואים שבבחירות האחרונות של מרץ 2021, המשמעות הייתה חמישה מנדטים. כלומר, בגלל שאנשים מהחמישה עשירונים התחתונים לא הגיעו לקלפיות להצביע, הם איבדו חמישה מנדטים של כוח שהיה להם. ובעצם נתנו את החמישה מנדטים האלה לעשירונים העליונים. וזאת היא סוגיה מאוד משמעותית, במיוחד במדינה שהבחירות כל כך צמודות, אפשר לה, וכולם מנסים לבוא ולשכנע, להצביע למפלגה כזו או אחרת, בסוף המפתח הוא שאנשים שתומכים במפלגה פשוט יבואו ויצביע. זה יהיה השינוי המשמעותי, והיום במדינה הדמוקרטית שלנו אנחנו רואים פערים, יש כאלה שמנצלים את זכותם הדמוקרטית בצורה טובה יותר, ויש כאלה שפחות, וזה מאוד משפיע על תמונת המנדטים הסופית. אתה יודע, אם נסתכל בתיאוריות של מדע המדינה, כשאנחנו מדברים על סולם ההשתתפות האזרחית, אז מדובר פה באנשים שחשים שהקול שלהם לא ישנה הרבה. זאת אומרת, זה סוג של, אפשר להגיד, ייאוש או חוסר הכרה או יכולת להאמין שאני, כשאני הולך להצביע, אני אעשה איזה שינוי, וזה ההסבר הבסיסי המוכר. נצטרך עוד לבדוק עוד למה זה קורה, ולמה דווקא מהעשירונים הנמוכים, יכול להיות בגלל שהייאוש שם הוא גבוה יותר, עמוק יותר. זה יכול להיות גם קשור באמת לאמונה במערכת הפוליטית. אגב, זה יכול להיות קשור לזה של נגישות לקלפי, שיש כאלה שכן צריכים תחבורה כדי להגיע, יש כאלה שעדיין, למרות שזה יום שבתון, לפעמים נדרשים לעבוד, ויש גם באמת את הסיבות של עד כמה אני מאמין שאני יכול להשפיע. וזה באמת מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו מתכוונים אגב מיד ביום רביעי, היוודא יום רביעי או חמישי עם תוצאות האמת, לראות גם מה קורה בבחירות האלה, כי אנחנו ממש רואים את השונות בין כל מערכת בחירות אחת לשנייה, ויהיה מאוד מעניין לראות האם בבחירות האלה תמונת המצב הזאת תשתנה. אתה יודע, אתה אומר שלא היו הסעות, ואנחנו יודעים שהרבה מפלגות הולכות דווקא למקומות האלה כדי לאסוף אנשים כמעט בכוח. יש כאלה שאפילו אנשים חולים, זקנים, שאפילו לא יודעים לאן לוקחים אותם ומביאים אותם לקלפי. אז זה הופך את העניין להרבה יותר מורכב, שמדובר פה באוכלוסיות שאפילו אלה שהם פעילי השטח של המפלגות מפספסים אותם. כן, גם צריכים לשים, רגע, ניקח את אוכלוסיית הזקנים הסיעודיים היום במדינת ישראל, אנחנו מדברים על בערך 3% מכלל האוכלוסייה, בעוד שאחוז ההצבעה הממוצע הוא פחות מ-70%. כלומר, זה לא הסוגיה רק של אזרחים ותיקים או אנשים של סיעודיים. האנשים, הרבה מאוד, כמעט שליש מהציבור בישראל, שיש לו זכות הצבעה והשפעה לדמוקרטיה, ואיך תראה המדינה ולאיזה כיוונים היא תלך, לא יוצא להצביע ביום הבחירות. ואני חושב שזו סוגיה מאוד מאוד משמעותית, שצריכים לראות איך גם, זה חלק מהתפקיד של המדינה, שיותר אנשים יצביעו, ככל שיותר אנשים יצביעו וממשו את זכותם, כך הדמוקרטיה שלנו תהיה חזקה יותר. כן, כמו שאמרתי, זאת השתתפות בסיסית של כל אזרח ואזרחית,
ומעניין למה זה לא נעשה עד היום על ידי המדינה, זאת אומרת, זה היה חלק מהתפקיד שלה לבדוק למה אנשים לא מגיעים, הרי רואים, אתם לא סחבתם את זה ממקור עלום, אתם לא, זה לא הסכם מושחר או משהו כזה, זה הכל מידע גלוי. נכון, אבל חשוב להגיד שגם פה ישראל היא לא שונה במיוחד ממדינות אחרות. בהרבה מדינות אחוזי הצבעה הם לא 100% והם דומים למה שקורה אצלנו. אני חושב שפה יש קצת עייפות, זה פעם חמישית עכשיו שאנחנו יוצאים להצביע תוך 3.5 שנים, אני חושב שגם זה גם כן קצת קשור, אנחנו כל פעם הולך ומצביע ומצביע, ואם באמת הקול שלי עושה משהו שאני אבוא להצביע עוד 4 חודשים עוד פעם. אני חושב שהגענו גם במערכת הפוליטית קצת למצב של עייפות של הציבור וסוגיה עד כמה באמת אני משפיע, מסיטואציה שבה היינו באים פעם ב4 שנים מצביעים ובוחרים, אנחנו היום בסיטואציה אחרת, וגם אני חושב שרוב הציבור בכלל לא בטוח שזאת הפעם האחרונה שהוא יצביע בשנה הקרובה. זה, על זה אין ספק, אתה יודע, אני ירושלמי ואני במהלך התקופה האחרונה מטייל המון בשוק מחנה יהודה, מה שאני עושה רגיל, ואני לא ראיתי שום פעילות, זאת אומרת, אתה לא רואה תזוזה יותר מדי, וגם היום אתה מסתכל, אין את אווירת הבחירות, זה לא משהו שאנשים יוצאים ואתה רואה וויכוחים בבתי הקפה. מין אדישות כזאתי, שיכול להיות שזה חלק מהעניין, שבאמת אנשים הולכים ומתעייפים, ויהיה מאוד מעניין שאתם תבדקו ביום רביעי חמישי, מה קרה גם בבחירות האלה, אני חושב שאתם תקבלו עוד מנדט שניים. כן, גם הבחירות הרביעיות הביאו, הייתה שם ירידה באחוז ההצבעה, כלומר אנחנו רואים את המגמה הזאת, בהתחלה הצביעו בבחירות הראשונות הרבה, ולאט לאט אנשים עייפים, אנחנו, זה מאוד מעניין לראות באמת האם בבחירות האלה יותר אנשים יצאו להצביע או פחות להצביע, אבל המסר הוא באמת שכל קול קובע, הקול שלך משפיע לא רק על המפלגה שאתה בוחר, גם אם מי שלא הולך להצביע הוא מעצים את המשמעות ואת המשקל של מי שהולך להצביע, ולכן הסוגיה הזאת היא מאוד משמעותית, ואני מסכים גם יהיה מעניין לראות מה אחוז הצבעה הכללי, וגם את הפערים, האם הפעם העשירונים הנמוכים ילכו להצביע יותר או פחות, זה באמת סוגיה שמעניין אותנו לדעת אותה, ואני מקווה שבאמת כבר בימים הקרובים נדע אותה. וזה גם לוקח אותנו למקום של חינוך, ואנחנו יודעים שאלה העשירונים שמקבלים הכי פחות, וזה לא מפתיע גם שהם גם הראשונים שמבטרים על הזכות הזאת. לא בדקנו פה באמת את הקשר ואת הסוגיות של החינוך, אבל באמת אנחנו רואים המתאם החברתי-כלכלי, לא סתם קוראים לו חברתי-כלכלי, הוא לא רק כלכלי, הוא כולל בתוכו גם אלמנטים של השכלה, במדד של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת, אז זה גם כן נמצא שם, אבל פה זה, לא בדקנו את זה לעומק, את ההשפעה לא. של המצב החינוכי על דפוסי ההצבעה. כן, זה נדגיש, כי זה רק השיחה בינינו, זאת אומרת, אנחנו מנסים ביחד, ניר, לברר איך אנחנו מקבלים חזרה את המנדטים העבודים, ובאמת מדובר לפחות שיבואו להצביע, וזה דבר שהוא צריך להיות עוד נורה אדומה למקבלי החלטות, עכשיו תקום ממשלה, אני לא יודע לכמה זמן, אבל לפחות שידעו מה המשמעות להיות בעשירונים הנמוכים. הנה, עוד משמעות. אני מסכים איתך לחלוטין. שזה חומר למחשבה, וכמובן תמיד אנחנו אומרים בואו תצביעו, אבל כמו שאומרים, אנחנו רואים התעייפות, זה מדד לחוסר אמון, אני קורא לו, שבעצם אתה אומר, צוחקים עליי, מה אתם רוצים ממני? כל רגע אתם רבים, מפרקים ממשלה, ומקימים חדשה, קוראים לנו לבחירות, הוא מושחת, הוא לא מושחת, זה ככה, זה ככה, ואנחנו מגיעים עוד פעם לחצי חצי, ולא מצליחים. ופה חשוב להדגיש שחוסר האמון הוא לא מתפלג שווה בין אוכלוסייה. כלומר, יש אנשים שכן מממשים את זכותם, ויש אנשים עם פחות אמון שבוחרים לא להשפיע, ואני חושב שזה גם כדור שלג, שברגע שאתה לא משפיע ויש מאוד, והמפלגות שלך לא, הקול שלך לא מיוצג, ויש עוד פעם בחירות, יכול להיות שבסוף אתה תמשיך לא להגיע להצביע, וזה אחד האתגרים הגדולים, להוציא את האנשים באמת להצביע למפלגות שהם תומכים בהם, ואלה המפלגות שהם רוצים שיקימו את הממשלה הבאה. א', תמיד יכול להיות מישהו שלא תומך באף מפלגה, אבל ללא ספק יש איזה מין
זאת גדרה רוכשת, אני קורא לזה צפרדע מבושלת, כמו שפיטר סנג'י קרא לזה במשל שלו, שזה, רואים את זה לאט לאט, אחר כך נבין את זה יותר לעומק, וגם יש אלמנט נוסף, שגם כשאני לא הולך להצביע, אני בעצם מצביע, כי אני מפנה לגמרי. מקום למישהו אחר, כי אי החלטה זאת החלטה. נכון. וזה החומר למחשבה, ודבר ראשון, נשאר כוח לכם שבדקתם את זה, ואני מקווה באמת שהנושא הזה של לבדוק את השכבות הנמוכות, לא רק מבחינות של רווחה, קצבאות, הנה, הם גם לא מממשים את הזכות הבסיסית שלהם להצביע. זה לא קשור לכלום, זה בסך הכל לבוא לקלפי ולהצביע. אני מסכים, והסוגיה של דגש של אוכלוסיות חלשות היא מאוד משמעותית, אנחנו רואים את זה במחקרים שלנו על גיל הרך, רווחה, חינוך, בריאות, תעסוקה, והאלמנט הזה של הבחירות מוסיף עוד נדבך מאוד משמעותי למצב החברתי ולשילוב החברתי של העשירונים האלה בחברה הישראלית. כשבאמת צריך לשים את הדגש עליהם, כי הרבה מההחלטות צריכות להיות כאלה שנותנות להם את הכוחות, להעצים אותם, לתת להם את הכוחות, לשרוד. זה מצב לא פשוט. נכון. יש הרבה אנשים שנמצאים מתחת לקו העוני, שעוסקים בלשרוד את הימים האלה, את היום-יום, ושיהיה אוכל במקרר וחינוך לילדים, והבחירות זה לא הדבר שהכי חשוב להם. ואני מסכים שככל שנשפר גם את המערכות החברתיות שלנו, שיתנו מענה לאנשים שנמצאים בשכבות החלשות, הם גם יהיו יותר פנויים לסוגיה של הבחירות. הדברים האלה מאוד מאוד מתחברים. כן, צריך להחזיר את האמון, את האמון, האמון שהלך לאיבוד, וחבל, חבל שזה קורה. ניר קידר, מנכ"ל מרכז טאוב, תודה רבה לך. תודה רבה, מיכאל.